ממשיכים בסדרת הסרטונים של איך לבנות דק לגמרי בעצמכם, חלק שלוש! אז הגענו לחלק האחרון של הדק שלנו, וזה הנחת רצפת הדק. אל תשכחו שאחרי דק מגיע פרגולה, ויעלו סרטוני הבריכה מפורטים איך לבנות פרגולה לגמרי בעצמכם, אז תמשיכו לעקוב. אנחנו מניחים את לוחות האורן שלנו, ומבינים שאנחנו צריכים לעשות מרווחים בין הלוחות, כדי שיחסו לחלוטין את כל הדק. אנחנו מחליטים להשתמש בספייסרים כדי לבצע מרווחים שווים, למרות שבדרך כלל בדק א אנחנו מחברים כל לוח דק בעזרת שני ברגים 580 ללוחות בבסיס הדק שלנו. לפני כל בורג אני עושה קדח מוביל בעזרת מקדח 3 מילימטר כדי שהבורג לא יפוצץ את העץ בכניסה. זה בסך הכל כל מה שנשאר לעשות, ונשארו לי כמה שניות, אז אני רוצה לדבר על זה שאני לא מגדירה את עצמי כבעלת מקצוע, אלא כהנדי וומן, שמבחינתי זאת אישה שיש לה ידיים טובות שעושה ובונה לביתה. וכשאני משתפת איתכם את הדברים שאני בונה לבית שלי, אני פשוט משתפת כדי שתדעו איך לעשות את הדברים האלה בעצ אני לא מחפשת להכשיר אף בעל מקצוע, אלא רק אנשים שרוצים לבנות לביתם, בדגש על נשים. כי אני רוצה לתת לנשים את העצמאות לשפץ ולתקן בעצמן, בלי להיות תלויות באף אחד. ורק מי שרוצה בזה כמובן. ועל הדרך, תוך כדי העשייה, תהנו מזמן איכות עם המשפחה, בדיוק כמו שאני נהנית מהעשייה עם אבא שלי. שזה בעיניי באמת החלק הכי מתגמל בעבודה. ואם נהניתם, אל תשכחו להמשיך לעקוב אחריי לעוד תכנים מעולם האנדי וומן.